היי לכם, צפרה טובה מעין גדי. תפסתי אמריקה. הכל שקט. איזה כיף שהיה לי הבוקר. מלון עין גדי בפסטיבל טריני של יוגה ומדיטציות. כל שקט, אף אחד לא תפס לי את הספה. והייתה ארוחת בוקר טובה. כולם נחמדים, אייל ענבי נחמד ומתוק. מי שלא מכיר את אייל מיוגה טראבל, הייתי איתם כבר בקרטים. ואני בונה על עוד טיולים סביב העולם. אחלה חברה ואחלה דבר. ממליצה. יוגה טראבל של אייל ענבי. אבל שלא תתפסו לי יותר מדי את המקום, כן? תירגעו. זהו, מהרים. ראיתי פה ציפורים שלא ראיתי בשום מקום במדינה. ו... תצלם אותך? אני מצלמת אותך! אני יכולה לצלם אותך שלא תסתובבי בתוך הארסל. לא, אין מי שסובב. סיבובים, סיבובים. שיהיה בוקר טוב ויום טוב מעין גדי. והמשך יום נעים. מתכננת לקחת טיפול בספה. גרשי המקום. ו... היי! תעשי לבלונד. רואים אותך? איפה? לא, רגע. איפה את? לא יודעת מה צילמתי. יאללה, צ'או.